אני עליתי לארץ בגיל 18 ובגיל קרוב ל-20 הגעתי לאשדוד. ככה קוראת מכונה את הפייל. זה בעצם ההתקדמות של, של תעשיית הגלשנים. N-Shape זה אומנות. להכין פיילים ולהכין גלשן במכונה זה גם אומנות. נסעתי לטיול למקסיקו, כל חורף הייתי מחפש את עצמי, לא היה מה לעשות יותר מדי למציל, הייתי קצת משייף כזה. וממקסיקו המשכתי לקליפורניה והגעתי ללוס. בשפה היפה אמרו לי שתלך לחפש את עצמך, בקיצור. לך תחפש. ואז אמרתי, אני רוצה לעשות שלושה גלשנים, אני משלם. עשיתי גלשנים וכולם התחילו להגיד לי, good job, whales, nice whales, good whales, וזה, whales זה הכי קשה לעשות. וזה היה בית ספר וסיפור הסינדרלה הפנימי שלי. הרגשתי שקרה לי משהו שלא ציפיתי. כן, בסופו של דבר הכל זה בן אדם, אחי. הכל זה בן אדם. גלישה זה יותר סטייל, זה יותר קריאת גל, זה יותר יופי, זה ריקוד. ואני חושב שנוט טראסטר זה נותן במה לגלשנים שמאוד כיף לגלוש עליהם. חיוך בפנים, לא פרצוף קשוח. ולהילחם ותסכול ולהיות גם לא נעים לסביבה בסופו של דבר. איזה יופי, אהבתי את זה.